היה פעם שקיבלנו הוראה, הבנות, ללכת לשרוף בית. הבית היחידי שהיה בכפר הכי הכי מסודר וזה, אנחנו אחראיות על זה, לשרוף את זה. נתנו לנו במה, והלכנו לא לבושות פרטיזניות עם כל מיני בדים, היה לנו גם תלבושות של כפריות, לאט לאט אחד משמאל, אחד מימינה, זרקנו מה שזרקנו שנתנו, שרפנו את הבית, ולאט לאט נתתי להם פגישה איפה אנחנו נתראה, אף אחד לא הרגיש שזה בנות עשו. וזה היה גדולה של הכיתה. למחרת הם השימו את הפרטיזנים. או, אתם יודעים, אחד עם השני, הפרטיזנים היו בלילה. הם שרפו את הבית, טוב שלא לקחו אותו, את הפסיסט, כי הוא לא היה בבית. דברים כאלה קרו הרבה, ועזרה כזו קרה הרבה פעמים. אני הייתי מאוד מרוצה, והבנות יצאו הרבה מרוצות, שהן יכלו לעזור בתור נשים להיות על יד פרטיזנים. מאוד גאות.